אנחנו באמצע התפילה שומעים את המטוסים, כולנו מבינים שהם יוצאים למלחמה אצל אויבי השם, אויביך ושונאיך, פנים עליהם בתפילה, כל אויביך ושונאיך, מהרה יכרתו. מלכות הרשעה, מהרה תעקר ותשבר ותחלם ותכניעם, במהרה בימינו. כשאדם שומע את המטוסים יוצאים למלחמה, מה הוא צריך לעשות? התורה אומרת, כי תבוא מלחמה בארציכם, על הצר הצורר אתכם, וראותם בחצוצרות, ונזכרתם לפני השם אלוקיכם, נזכרתם כמו יום הזיכרון, ונושעתם אויביכם. אז מה לי פה חצוצרה עכשיו, מה אני אעשה? אז אין לך חצוצרה? תצעק על השם יתברך. תגיד ריבונו של עולם, בכל אויביך וכל שונאיך מהרה יכרתו. אתה אחרי, אתה יכול לומר את זה, אתה יכול לומר תפילה אחרת, אתה צריך לומר תפילה. למה? כי זה מלחמה. והשם איש מלחמה. השם שמו. הוא נמצא במלחמה. כי השם אלוהיך מתהלך בקרב מחניך. מה, זה רק במחנות שנמצאות הארץ, איפה שהטנקים והחיר, במלחמות שבמטוסים, לא? גם, ברור שגם. מתהלך בקרב מחניך זה גם אלה שיוצאים עכשיו למלחמה באוויר, ואלה שמפציצים תותחים, כולם. השם אלוהיך מתהלך בקרב מחניך, אנחנו מתפללים. התורה אומרת, תתפלל, תזעק. אומר הרמב״ם, אדם צריך לזעוק, חלק מהזעקה, זה והראותם בחצוצרות. זה סוג של צעקה, סוג של תפילה. והתורה מבטיחה, ונזכרתם לפני השם אלוקיכם. אם אתה תצעק, תזכר לפני השם. אם תזכר לפני השם, ונושעתם אויביכם. יהי רצון שכל זה יתקיים בנו וכל אחד מאיתנו תמיד. אמן. אמן.